תודה שהזמנתם אותי. ואנחנו, כפי שנאמר, אנחנו מלכ"ר, אנחנו חברה לתועלת הציבור, ואני לא אגע בחלק של איפה המדינה ואיפה הארגונים השונים, אבל אני אראה בכמה דוגמאות פה היום מה המשמעות וחשיבות של הארגונים האחרים שקיימים, וזה לא משנה אם זה חברות לתועלת הציבור או חברות עסקיות או חברות ציבוריות. המשמעות היא איך יוצרים את הסינכרון בין המדינה והגופים השונים כדי לראות מהם יעדי מערכת החינוך של מדינת ישראל ואיך השותפים השונים יכולים לסייע למימוש אותם יעדים, בהתניה שיש יעדים ברורים וברור לאן רוצים ללכת ויש תקציבים ברורים ויודעים לאן הם הולכים. קראתי לנושא שלי היום מנוף לצמיחה חברתית וכלכלית של מדינת ישראל. המקרה של התיכון הווירטואלי, אני אתחיל עם משהו כללי ואחרי זה אני אקח מקרה פרטי של תיכון וירטואלי, חונכות וירטואלית, ואני גם אומר שאני מזמינה אתכם דווקא כחוקרים. אחד הדברים שאנחנו מחפשים כל הזמן באותם מיזמים חדשניים, המחקר נורא משמעותי לנו, אנחנו עושים הערכה על עצמנו, אבל ככל שיהיו יותר דוקטורנטים שיכנסו למחקר, פרופסור רוזה לייקין מעורבת עם כמה דוקטורנטים במסגרת התיכון הווירטואלי, יש לנו מיזם באזרחות שאני יודעת שיש פה כבר התנסות שלכם גם בחקר שמה. אנחנו היום זקוקים לאותם חוקרים כדי שינסו להראות דברים נוספים, כי אנחנו חושבים שמתפתחת איזו פרדיגמה חדשה ומתודות אחרות חדשות בעולם הווירטואלי. ולמה אני קראתי לזה מנוף לצמיחה חברתית וכלכלית? בדברים שאני אגע היום, אני באופן כללי רוצה קצת לדבר על מדוע למידה אונליין היא חשובה בעשור של היום. אני חושבת שלכולנו זה ברור, אבל ננסות קצת למקד את זה יותר. מה המגמות המרכזיות שאנחנו רואים בלמידה אונליין? ואחר כך לקחת מקרה פרטי, שני מקרים פרטיים, התיכון הווירטואלי והחונכות הווירטואלי, לספר עליהם קצת, על הרקע שלהם. מיזם אחד הוא כבר כמעט בין 12 שנה, המיזם האחר הוא טרי חדש, הוא עכשיו מתחיל את שנתו השלישית. ואחר כך לנסות להעלות את השאלות שאני רואה בהם, או שאנחנו רואים בהם כשאלות משמעותיות, שאנחנו היינו שמחים לראות גם פורומים נוספים שיעסקו בהם. הטיעון המרכזי שאנחנו יוצאים ממנו, שהמשאב העיקרי של ישראל לצמיחה חברתית וכלכלית הוא ההון האנושי, ואני מעריכה שזה יעלה בהרבה מאוד הרצאות והרבה מאוד דיונים. ההשקעה בהון האנושי נעשית באמצעות חינוך, ולמידה אונליין היא נדבך הכרחי בהשקעה בחינוך, ותכף אני אקשור את זה גם מה המשמעות לפריפריה, ולפעמים לחוסר מורים, ולפעמים לפער בין תלמידים, ולמה דווקא למידה אונליין יכולה להיות איזשהו נדבך שיכול לסייע בנושא הזה. אנחנו חושבים שכדי לעשות איזשהו גישור, אני גם אקשור את זה קצת להרצאה של מגי, קודם כל הגישור בין בית לבין בית ספר. היום הילדים נולדים, אני רואה את נכדיי הצעירים, יש לי גם גדולים, אבל הצעירים בני השנתיים, הם כבר משחקים באייפד, אני חושבת שכבר כמה חודשים. הם כבר בונים פאזלים ועובדים בפאזלים באייפד. הילדים האלה בעוד 4, 5, 6 שנים שיכנסו לכיתה א', זה דור אחר של ילדים. האם אנחנו ערוכים לקבל בעוד 5, 6 שנים את הילדים הצעירים שכבר נולדו לתוך עולם אחר? אני לא בטוחה. האם בתי הספר לחינוך באוניברסיטאות ובמכללות ערוכים לחשוב מה קורה לאותם ילדים שיכנסו בעוד 5, 6 שנים בתוך המערכת, או מה יקרה לאותם ילדים שיסיימו בעוד 18 שנה את המערכת? אני חושבת שיש פה משהו שמתקדם, שינויים טכנולוגיים נורא מהירים. מה המשמעות לנו כאנשי חינוך בהבנה, ומה המשמעות במורים הצעירים החדשים שיוצאים לשדה, האם הם כבר ערוכים לקבל את אותו דור חדש? ואני חושבת שהילדים הצעירים הם ילדים שקצת יחשבו אחרת ויפעלו אחרת, ואני חושבת שבחלק הזה יש פער מאוד גדול. אנחנו רואים פער בין התשתיות שיש בבתים, וגם מגי הזכירה את זה. מדינת ישראל, אני חושבת שהיא בין המדינות המובילות בעולם בכמות מחשבים בבתים, חיבור לאינטרנט. היא בין המדינות שנמצאת בתחתית בנושא של תשתיות בבתי ספר ומספר מחשבים. אני אבוא ואומר שתוכנית התקשוב הלאומית, ויש לי המון הערכה אליה וכבוד, עדיין לא הגיעה לחטיבה העליונה. בכיתות י' י"ב עדיין לא נכנסו לתוכנית התקשוב, כך ששמה אם יש רשויות חזקות נמצא כבר מחשבים ואינטרנט ורוחב פס, ואם לא, אז או שנכנסים גופים פילנטרופיים שונים, או שיש לנו בעיה קשה מאוד, ואנחנו חווים את זה בתיכון הווירטואלי. אני עכשיו בחיפוש חיבור לאינטרנט לילדים בדואים
כי הם בתוך התיכון הווירטואלי, או ילדים ביישובים שונים בפריפריה שיש בעיית מחשוב או בעיית אינטרנט בבתי הספר. בבתים ברובם 87-90% מחוברים לאינטרנט, במגזר הערבי כ-85%, במגזר היהודי כ-87-90%. אלה שלא מחוברים, אחוז גבוה מהם, מהמגזר החרדי שבחרו לא להיות מחוברים. אז אנחנו רואים שיש פה, צריך לחשוב על הגישור בין בית לבין בית ספר. הילדים חיים בעולם האינטרנט, ברגע שהם פותחים את עיניהם בבוקר, כבר נכנסים לתוך האייפונים שלהם, ומהרגע שהם מגיעים הביתה. יש איזשהו פער מה קורה באותם 5, 6, 7, 8 שעות בבית הספר. צמצום פערים, מתן פתרונות לאתגרים שמערכת החינוך מתמודדת איתם. האם מערכת אונליין, למידה מרחוק יכולה לסייע? אנחנו עוד מעט קצת יותר נעסוק בזה. מה המשמעות של פרסונליזציה ובחירה? האם ניתן להתאים תוכניות לרמות שונות, לצרכים שונים? גם על זה אני ארצה לגעת. האם אפשר לשפר את ההוראה, או כשיש לנו חוסר במורים, האם הלמידה מרחוק יכולה לסייע? בנושא של צמצום פער בין תיכון לאוניברסיטה, מה המשמעויות? ובחלק הזה אני רוצה דווקא לקחת כמה דברים מהמסמכים האמריקאים שמצאנו. מצאנו שמשרד החינוך האמריקאי הגדיר לפני מספר שנים 3 עקרונות, ויש מקומות שמוגדרים כערכים, המאפשרים יצירה ופיתוח של סביבת למידה מתאימה למציאות הנוכחית. נגישות, פרסונליזציה ובחירה. נגישות, ואנחנו יודעים שנגישות, קונקטיביטי, בלי זה אי אפשר לעשות דבר. לשם כך חברות ה-FCC שהמקבילות למעשה למשרד התקשורת הישראלי ומשרד החינוך בארצות הברית הגדירו את הצרכים הבאים: 1 ג'יגה רוחב פס לתיכון, 500 מגה לבתי הספר היסודיים, רשת אלחוטית בית ספרית המאפשרת למאות מכשירים בו זמנית להתחבר לאינטרנט. אנחנו פיתחנו פלטפורמה לספרים דיגיטליים, כל הספרים שלנו דיגיטליים. אם 20 כיתות באותו זמן ירצו לפתוח את הספר הדיגיטלי בבית ספר, אני לא בטוחה שהמערכות כמו שהן היום יוכלו לאפשר להם לעשות את זה. אם יהיה מורה, מחשב, מקרן ו2-3 מחשבים, אנחנו יכולים להתמודד עם זה. מעבר לזה לא, אני מקווה שהמדינה כן צועדת לכיוון הזה. פרסונליזציה, האם התלמידים מגיעים מהתיכון לאוניברסיטאות ואתם תגידו, כבר מוכנים ללימודי ההמשך? למרות שהם מסיימים את התיכון בהצלחה? שואלים את זה גם המסמכים האמריקאים. האם ישנה מוכנות לקולג', קולג' רדינס? זאת אחת המטרות היום המרכזיות שהציבו לעצמם במערכת החינוך האמריקאית, והיא אפשרות לתת מתן מענה אישי המתאים לכל תלמיד, וכאן נכנס הנושא של הפרסונליזציה, ה-adaptive learning. אני מוכרחה לומר שאנחנו היום בוחנים מערכות שונות בעולם שעוסקות ב-adaptive. מה המשמעות של רולינג? מה המשמעות של גנרטור כזה או אחר? ובחלק הזה ניסיון לראות האם מערכת אדפטיבית תוכל לסייע למורה בעבודה אחרת. אני מוכרחה לומר שבשנות ה-80 מט"ח פיתח את מערכת תואם, תרגול ואבחון באמצעות מחשב, שהייתה בין המערכות הראשונות בשנות ה-80, שניסתה להבחן מה מוקד הקושי של התלמיד ולהתאים לה את התרגול. אנחנו רוצים היום מערכות הרבה יותר מתוחכמות, שגם יכולות להבחן מיסקונספציה של תלמידים, לנסות להבחן פרופיל של תלמידים, ובחלק הזה אנחנו היום בודקים גם מערכות, גם כמה אוניברסיטאות, אחת מהן ממלבורן באוסטרליה, שפיתחה מאגר גדול מאוד דווקא בנושא המתמטיקה, שלמעשה ניסתה לאסוף הרבה מאוד מוקדי קושי של תלמידים במתמטיקה, ולנסות לראות האם יש איזשהו קשר בין פרופיל תלמיד, מיסקונספציה וכדומה. אנחנו בחלק הזה מנסים לאתר את אותם גופים שעוסקים, ולראות אם אפשר ליצור מערכת שתעבוד בעברית וערבית לטובת המורה בבית הספר. כשהכוונה היא באמת לסייע למורה בזמן אמת, לראות מוקדי קושי של תלמידים ולתת להם את האפשרות להתקדם על פי הרמה שלהם. ואמרנו לעצמנו, דמיינו שמערכות הלמידה החדשות הן יהיו כמו GPS, שמספקות לכל תלמיד את מסלול הנסיעה או למידה שלו, שמתאים לו בזמן נתון, ומביאות אותו אל היעד בזמן הקצר ובדרך היעילה ביותר. ואני אומרת לעצמנו כל הזמן, בל נטעה, המערכות האלה לא מחליפות את המורה. עדיין אנחנו רואים את המורה כהגוף המרכזי ביותר. מה שמשתנה זה התפקיד שלו בתוך הכיתה, כלא בעל הידע, כמנווט, כמדריך, כמתאים,
וכדומה. דרך אגב, אני גם חושבת, לאור כל מיני אמירות שקיימות היום במערכת, שהמורה יכול לפתח את כל החומרים לבד, והוא יבנה את כל התכנים לבד, והוא יבנה את הספרים לבד. אני יכולה לומר לכם שאני בשנות ה-80 הייתי מורה, ואחד הדברים הנוראים שהיה באותה תקופה זה היה בית הכרטיס. אמרו לנו, עזבו את הספרים, תתחילו לפתח כרטיסי למידה. פיתחנו לילות שלמים כרטיסים. בשלב יותר מאוחר שלחתי לנתח את הכרטיסים שלנו. העברית הייתה קלוקלת, לא תמיד תחום הדעת היה מאוד נהיר. אני חושבת שבית הכרטיס היה אחד הדברים, והיה בלי איזון, הילדים הגיעו, כבר ידעו באופן אוטומטי מה קורה עם הכרטיס. אז אני חושבת שתפקיד המורה היום הוא להיות בורר נבון, חוקר נבון, לאתר מתוך המאגרים הקיימים מה מתאים לתלמידים שלו, לבנות את מסלולי הלמידה של התלמידים שלו, לראות איפה הם מוקדי הקושי, וכשמורה מלמד היום בתיכון 4, 5, 6 כיתות, בכל כיתה 40 תלמידים, 200, 300 תלמידים, יש לו מסה כל כך גדולה ואחריות כל כך גדולה, אז אני לא חושבת שצריך עכשיו להעביר אליו גם את כל פיתוח התכנים, אנחנו צריכים לפחות במשהו לסייע לו. כל נושא הבחירה, שגם האונליין מאפשר לנו, מתן בחירה לתלמיד, היכולת להקשיב לצרכים, voice and choice, ולאפשר לו לפתח את הכישורים בתחומים הנוספים, לא רק הדיסציפלינות המוגדרות. תחשבו שניתן לו אפשרות גם ללמוד נושאים נוספים שלא נמצאים בקוריקולום. ומדבריו של תומאס פרידמן בדצמבר שעבר בניו יורק טיימס, שאמר הפער הדיגיטלי כבר כמעט לא קיים. הנגישות היא מנת חלקם של כולם. הפער החדש הוא פער המוטיבציה. ומי שלא תהיה לו מוטיבציה ללמוד ולהתקדם לא יצליח. השאלה היא איך אנחנו יוצרים ומפתחים את אותה מוטיבציה אצל אותם תלמידים, ולאור הדברים האלה, זה הבסיס לטיעונים שלי, למה למידה אונליין היא מרכיב מרכזי. אפשר לומר גם פיתוח מוטיבציה, אבל גם במענה אישי לתלמידים שונים. יש ברפורמה עכשיו שהמערכת מובילה ב-70-30 בתיכונים, שתהיה 30% מתוך התוכנית, תאפשר בחירה, תאפשר למידה אחרת, תאפשר בדיקה, לא הבחינות הרגילות וכדומה. אני רואה פה יופי של הזדמנות, דווקא להיכנס עם קורסים שונים בלמידה מרחוק, כמתן מענים שונים ואפשרויות העשרה ובחירה לילדים. הקשר שהזכרתי קודם בין האוניברסיטאות לבין התיכוניים, נשיא המכון הטכנולוגי במסצ'וסטס, MIT, הקים לפני שנה וחצי כוח משימה שיגדיר את החינוך העתידי או את עתיד החינוך של המוסד המכובד וישמור את מה שידוע כמג'יק of MIT. יש איזה פחד שאולי המג'יק הזה באיזשהו מקום הולך להתמוסס. חלק מההמלצות היה כל הנושא של מהפכת המוקים באוניברסיטאות. כל אוניברסיטה אני רואה היום מפתחת את המוקים שלה. אגב, גם בארץ יש עכשיו איזו חשיבה אם יהיה איזשהו מרכז ארצי ששייך לכל האוניברסיטאות שיפתחו ביחד את הקורסים השונים. אבל בכל אופן כל מהפכת המוקים האיצה הקמת כוח משימה, אבל ודאי שאינה היחידה, והלמידה אונליין שזורה כחוט השני בחלק מ6 המלצות או מ16 המלצות שהביאו ב-MIT. ואני אומר רק את חלקם ואני אעבור מיד למקרים הפרטיים. MIT צריכה להבנות מחדש את תוכנית התואר הראשון אליה מתקבלים 100 תלמידים רובם מארצות הברית. על ידי שילוב של תוכנית אונליין ניתן יהיה להגיע לקהל גלובלי ולהרחיב את המג'יק של MIT. ככל שיהיו קורסים אונליין גם בתיכונים נוכל להרחיב לפריפריה ואני מיד אביא כמה דוגמאות. MIT חייבת לחזק את הקשר של הסטודנטים עם שוק העבודה בזמן הלימודים. מוצאים פתרונות כמו קורסי קיץ אונליין שיאפשרו להמיר סמסטר של לימודים בסמסטר של התמחות כבר בתואר הראשון, אבל כמובן שגם בתואר השני ולימודי הדוקטורט. אני אשאל האם בתיכון כל השיעורים צריכים להיות בכיתה עם המורה, או יכול להיות שהתלמיד יכול לבחור X שיעורים גם לעשות את זה בקצב האישי שלו מהבית או לא. בתיכון הווירטואלי אחת הדוגמאות הייתה לנו קבוצה של 5 בנות, מתוכן 3 בנות אתיופיות, שביקשו להגיע לבית הספר רק ב9, כשיעור בתיכון הווירטואלי היה מ8 עד 9, והמערכות שלהם בבית פעלו יותר טוב מבית הספר. אחת הדוגמאות האחרות, רק לומר כמה לילדים כשיש להם מוטיבציה, זה חשוב להם. אחד מבתי הספר יצא לטיול, וקבוצת ילדים, 3 תלמידים, לא הגיעו לטיול. מתברר שבאותו יום היה שיעור בתיכון הווירטואלי, והם החליטו שהם לא מפסידים. המנהלת טלפנה אלינו שנספר לה איפה מתחבאים הילדים של התיכון הווירטואלי, כי הם לא יצאו לטיול. אז זה מראה גם הנושא של מוטיבציה בקשר למה המשמעות של תלמידים ללמוד בקצב שלהם, בזמן שלהם, בצורה אחרת.
המלצה גורפת לכל המוסד, למידה משולבת, כל הנושא של blended learning, של האונליין ופייס טו פייס, מה המשמעות. המלצה לכל הפקולטאות ובכל התוכניות כדי להרחיב את האפשרויות, אולם בעיקר כדי לפתח יכולות תקשורת של בין סטודנטים למרצים ובין סטודנטים לסטודנטים. והדוגמה האחרונה, כוח המשימה המליץ לחזק את הקשר עם מערכת החינוך הפורמלית, אני חוזרת, אוניברסיטת תיכון שאני ממש מצפה או זועקת לה, כדי להתחיל להנחיל את תרבות החדשה של המוסדות האקדמיים גם בתור בית הספר. בחלק הזה אני חושבת שיש פה אתגר בלתי רגיל דווקא למוסדות האקדמיים. ופה זה חלק מהטיעונים מה המשמעות של מערכת אונליין וכיצד ניתן לשלב אותה יותר ויותר בתוך המערכת. אנחנו רואים היום יותר ויותר סוגים שונים של תיכונים וירטואליים מתפתחים בעולם. הם עדיין לא fully online, הם בדרך כלל blended, יש שם שיעורים שונים, חלק מהשיעורים המורה וחלקם ברשת, אבל רואים את זה יותר ויותר מתקדם. אנחנו מאוד עוקבים היום אחרי, יש אגודה גדולה בארצות הברית של תיכונים וירטואליים, ומשלבים יותר ויותר קורסים כמו עיתונות, כמו תכנון קריירה, קבלת החלטות, חינוך פיננסי וכדומה, גם נושאים שהם לאו דווקא בתוכנית הרגילה או בקוריקולום הרגיל של בית הספר. מתפתחים מודלים חדשים של למידה אונליין, הכיתה הפוכה וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו רואים היום יותר ויותר מודלים בלמידה מרחוק. נושא המוק שדיברתי קודם, דוגמת קורסרה, אדקס וכדומה. אנחנו יודעים כשאנחנו נוקבים אחריהם שהם בעיקר בהשכלה גבוהה, שאחוז הנשירה מאוד מאוד גבוה, וגם שם צריך להתחיל לנסות להבין. דרך אגב, ברוב הקורסים זה מבחירה, אבל בחלק מהמקומות הם מתחילים להיות כבר כחלק חובה, אתה לוקח גם 2 או 3 קורסים אונליין. וקורסי אונליין לפיתוח מקצועי של מורים, אנחנו מפעילים קרוב לעשור את הקמפוס הווירטואלי לפיתוח מקצועי של מורים. התחלנו עם זה כגוף שהצליח לגייס משאבים כבר לפני 10 שנים, ופתח קורסים לפיתוח מקצועי של מורים. לפני כ7-8 שנים המשרד הצטרף ויש פה שיתוף פעולה הדוק. היום אנחנו כבר משמשים כספק של המשרד, שכל הקמפוס עבר למשרד החינוך. 15,000 מורים לומדים איתנו ברשת. אני חושבת שהמורה, או יותר נכון המורה, כי רובן זה מורות, תעדיף ב8:30 בערב בביתה לשמוע קורס עם המרצה הכי טוב, כי ברגע שזה אונליין אפשר להביא את המרצים הכי טובים, כי לא תמיד ניתן לשלוח את המרצה או את המדריך הכי טוב לנתיבות, לאופקים, לירוחם או לכל מקום אחר. באותם קורסים יכולים להביא את המרצים הטובים ביותר, ליצור דיונים, יש קורסים של 10 מורים, 20 מורים וגם 200 מורים, כך שבחלק הזה אנחנו רואים שיש פה מוטיבציה אישית של המורים גדולה מאוד להיות באותם קורסים. כל ערב נפתחים הרבה מאוד חדרים וירטואליים בנושאים שונים, בנושא של פיתוח מקצועי של מורים. הם היום גם זוכים לזה לגמולי השתלמות, יש להם מטלות ביצוע. גם הקורסים הסינכרונים וגם הקורסים האסינכרונים היום יכולים לאפשר למורים להתפתח, ללמוד ולשמוע את הטובים ביותר. אז מצד אחד יש מאגר הרצאות גדול מאוד שמורים יכולים להיכנס אליהם, מצד שני יש קורסים מובנים על פי אותם תוכניות שהמשרד מבקש, או תוכניות שאנחנו חושבים שמשמעותיים. אנחנו חושבים שעד 2020 מחצית מהקורסים הנלמדים בבית הספר התיכון יתקיימו אונליין. חלק מהאנשים אומרים לי שאני אופטימית מדי, אני מאוד מאמינה שהמציאות תכתיב לנו מציאות אחרת ולא ניתן יהיה להמשיך באותה מסגרת של בית הספר המסורתי הרגיל שאנחנו רגילים אליו. מתוך הניסיון הראשוני שלנו, גם של מורים וגם של תלמידים, למידה בקורס וירטואלי או למידה אונליין דורשת משמעת עצומה, גם מצד הלומד התלמיד וגם מצד המורה. מצד התלמידים, אני רוצה להגיד לכם בתיכון הווירטואלי ואני אחר כך אגע בו יותר, אם השיעור צריך להתחיל ב9 בבוקר, הם יצאו מהשיעור הקודם ב8:50, הם לא יאחרו ולו דקה אחת לשיעור הווירטואלי ואין להם מורה לידם ואין להם פעמון ואף אחד לא אומר להם. הנושא של מחויבות אישית, משמעת נדרשת, ויש פה איזשהו חינוך אחר כשאני לומד אונליין, המוטיבציה הפנימית משמעותית פה וכל נושא תחושת המסוגלות. אני חושבת שאפשר להגיע לאיכות למידה באונליין, זה אתגר, אבל אפשר להגיע לאיכות מאוד מאוד גבוהה, גם להכשיר את אותם אנשים, ואני מעלה את זה כי אני גם מסתכלת על בית הספר לחינוך באוניברסיטת חיפה וגם על המכללות, איך מכשירים היום את אותן מורים כבר במסגרות של ההכשרה ללמידה
אונליין את אותם תלמידים כשהם יגיעו לבתי הספר. גידול בהשקעה פיתוח תוכן איכותי, אנחנו רואים יותר ויותר השקעות בכלל העולם בפיתוח תוכן לרשת. מט"ח היום משקיע מיליונים בפיתוחים גם בתחומי רוח וחברה, אבל הרבה מאוד בתחומי המדעים, ביולוגיה, פיזיקה, כימיה ומתמטיקה, ששם יש לנו אפשרות לסימולציות, מעבדות וירטואליות, לקחת תופעות מופשטות ולהמחיש אותם דווקא באמצעים האלה. בכנס שהיה השבוע, כשאבי שידבר אחריי יספר אולי עליו, הייתה תחרות בינלאומית של סטארט-אפים, אחד השופטים ואחד הפאנליסטים היה פרופסור דניאל זייטמן, נשיא מכון ויצמן. אחד הדברים שאמר, אני חושש מכל הנושא הווירטואלי, אז מה עם המעבדות hands on וכדומה, אני מוכרח אותם שם. כל הניסויים שלי בחלק הווירטואלי מצליחים בצורה לא רגילה, אני הולך למעבדה, הכל נכשל לי. אז איך עושים פה באמת את השילוב? אנחנו עכשיו פיתחנו ערכות מעבדה לילדים אישיות. הילדים בתיכון הווירטואלי מקבלים את הערכות, אנחנו נותנים אותם לבית הספר, הן מושאלות למשך שנה, הם עושים את המעבדות בפעמיים 3 בשנה, חווים אותם או למכון ויצמן או למעבדות אחרות, כדי שיחושו את זה. אבל אם נבדוק היום, בחלק מהפריפריה, המעבדות דלות מאוד או כמעט לא קיימות, אז מה המשמעות? ברור שאם יש לי אפשרות לתת מעבדת hands on, זה הדבר הטוב ביותר. מה המשמעות אם אין לי אותה? אבל בכל דבר אנחנו רואים היום בכל העולם התפתחות עצומה בנושא של תוכן איכותי, במיוחד במקצועות הסטם. אנחנו מפתחים היום כל דבר בעברית ובערבית. אחד החלומות שלי אולי דרך זה, נגיע לאיזה קשר יותר הדוק עם מדינות העולם הערבי, כשיש תוכן בערבית כל כך עשיר וטוב, דווקא מקצועות המדעים המתמטיקה והוראת השפה הערבית. הנושא של שימוש במערכות ניהול למידה, מבחינתנו זה כבר קרוב ל7-8 שנים מערכות LMS. אני חושבת שככל שהמורים ישתמשו בהם יותר, זה יאפשר להם לאסוף נתונים, לנתח נתונים. יש לנו קשר מאוד יפה עם אוניברסיטת באר שבע, שקראנו להם לנסות לעזור לנו בניתוח מאגר הנתונים הגדול שאנחנו אספנו. אני חושבת שככל שנדע יותר לנתח נתונים, התובנות לגבי ההמשך, גם לגבי תלמידים, גם לגבי מורים, גם לגבי התפתחות תכנים, יהיו הרבה יותר משמעותיים. הלמידה מרחוק מאפשרת לנו לאסוף נתונים רבים. דרך אגב, לא פעם משרד החינוך מרים אלינו טלפון לנסות לקבל נתונים על בית ספר כזה או אחר, בגלל איסוף נתונים רב שקיים. לפני עוד שאני עוברת לדוגמאות הפרטניות, איסוף נתונים הוא משמעותי, ואני חושבת שאחת המחלות שלנו זה חוסר נתונים בתוך המערכות הפורמליות שלנו. אנחנו רואים כל הזמן שאומרים לנו שמספר התלמידים שניגש לבגרות 5 יחידות מתמטיקה ירד מ-12,000 ל-5,000. מספר התלמידים בפיזיקה נשאר יציב, נמוך, אבל כ-7,000, אבל הוא גם לא גדל על אף שהאוכלוסייה גדלה. ואחד הדברים שאנחנו שאלנו, האם יש מעקב אחר תלמידים במעבר בין כיתות י' לי"א לבין י"א וי"ב, כי הרבה תלמידים מתחילים בי' 5 יחידות, עוברים ל4 יחידות למתמטיקה י"א וי"ב, והאם יש איזשהם איסוף נתונים, מה קורה בתהליכי הנשירה. אין נתונים למערכת הישראלית, מבחינת מה אחוזי הנשירה, הלא פורמליים מדברים על בין 50-70% נשירה במעבר בין י' לי"א, בין י"א לי"ב, בתיכונים במקצועות המדעים, לפחות הפיזיקה, מתמטיקה 5 יחידות. עכשיו הורם דגל בניסיון להביא ליותר תלמידים, ללמוד 5 יחידות מתמטיקה פיזיקה, ופה אני אצא למקרה הפרטי שלנו. אני לא מביאה דוגמאות שונות של מה מט"ח עושה, מט"ח הוא בעיקר גוף תוכן, שעוסק בפיתוח תוכן. יש לנו קבוצה גדולה מאוד של אנשים, בעלי תואר שלישי ושני, שמנסים להבין מה אומר הקוריקולום, הסילבוס עצמו, ומה המשמעויות והערך המוסף של תוכן דיגיטלי, ואז יש עם אנשי הפדגוגיה, הדידקטיקה, הדיסציפלינה, מול אנשי הטכנולוגיה, כדי לנסות לראות אילו תשתיות טכנולוגיות או אילו כלים יאפשרו לנו להביא את התוכן בצורה האיכותית ביותר לטובת מערכת החינוך. שלצד זה ודאי שיש פלטפורמות ויש מערכת ניהול למידה ומערכות נוספות. היום אנחנו עוברים חלק מהמערכות שלנו למערכות המודל, ומנסים לעשות התאמות שמה, כי גם באקדמיה יש מעבר למודל וגם המשרד ביקש מעבר למודל. אם זאת המערכת הטובה ביותר אני עוד לא יודעת. ובכל אופן יש כן מעבר של התיכון הווירטואלי והקמפוס לפיתוח מקצועי של מורים למודל עם התאמות, אני חושבת יפות מאוד שעשינו.
לפני כ-12 שנה הייתה איזושהי פנייה אלינו באחת הקרנות. מה דעתכם לחשוב לסייע לתלמידי הפריפריה לא לנשור או להגיע ל5 יחידות פיזיקה, מתמטיקה, ביולוגיה, כימיה? היה אתגר בלתי רגיל. אני הגעתי ממש בסיום השנה הראשונה של הדיונים בנושא הזה, והמחשבה הראשונה הייתה איך יוצרים קורסים לשעות הערב אחר הצהריים לתלמידי הפריפריה. הם התחילו אסינכרונים, מהר מאוד עברו לסינכרונים, לאונליין. הקבוצה הראשונה שהתנסינו איתה היו חיילים וקצינים מיחידת 8200. מפקד 8200 ראה בזה אתגר בלתי רגיל, והם למעשה נפגשו ברשת עם תלמידים כשאנחנו הכנו את התכנים, את המצגות לאותה קבוצת תלמידים. לאט לאט התחלפו גם המפקדים מיחידות 8200, ראו בזה פחות אתגר, והחלטנו לפנות למוסדות להשכלה הגבוהה, לפקולטאות של הנדסה, רפואה, מדעים וכדומה. היום, לאחר 12 שנה, בשיתוף פעולה עם משרד החינוך, לומדים 4,000 תלמידים בפריפריה, כיתות י', י"א, י"ב, מולם כ-800 סטודנטים, שהם בערב נפגשים למפגשים של 2-3. 720 חונכים פה. דרך אגב, המצגת נכתבה לפני כשבועיים. אנחנו פותחים את השנה עם מעל 800 סטודנטים. בין 4,000 התלמידים, כ-800-900 תלמידים מבתי הספר דוברי ערבית, דרוזים, בדואים, נוצרים, מוסלמים, למעשה כמעט חתך של כל האוכלוסייה הערבית, עם סטודנטים דוברי השפה הערבית. כשסטודנטית לרפואה עובדת מול 3 בנות ערביות, וגם משמשת מודלינג שאפשר להצליח, וגם אומרת, בואו אל תנסו בגיל 17 או 18, בואו תסיימו את מערכת התיכון, אז זה לא רק לימוד ביולוגיה, כימיה או פיזיקה, אלא גם איזשהו מודלינג של אפשר להצליח ומה המשמעות של חינוך. אנחנו מאוד גאים בתוכנית הזאת. התוכנית הזאת מסייעת בצמצום נשירה במעבר בין כיתות י', י"א, י"ב. הילדים האלה מקבלים תגבורים, אנחנו פותחים את החומרים למורים שלהם בבוקר, בקשר הדוק עם המורים בבוקר כדי לאתר מוקדי קושי של תלמידים. מערכת ניטור שבודקת מה הילדים עושים, איך הם עובדים עם החונכים שלהם. אחד הדברים הבולטים של כל השיעורים מוקלטים. הילדים בחונכות הווירטואלית חוזרים ל-50% מהשיעורים שלהם לפני בחינות. תחשבו כשהם בכיתה, הם שומעים את המורה, אבל אחר כך הם צריכים לחפש את המחברת, אם הם כתבו או לא כתבו. אני תכף אראה את הנתונים האלה בתיכון הווירטואלי. יש להם אפשרות לחזור לשיעורים המוקלטים של החונכים. ומערכות הניטור שלנו מראים האם החונך קבע פגישה ב-7 בערב, הוא נכנס ב-7 בערב לרשת, והאם התלמידים נכנסו, השתתפו, מעקב, תלמיד שלא מגיע למפגש, יש מיד טלפון הביתה, מה קרה, אתה חולה, אתה צריך שעה אחרת, יום אחר וכדומה. אז בחלק הזה גם פה המערכות הדיגיטליות מאפשרות לנו בקרה, מעקב, ניטור. לצד 4,000 התלמידים האלה, בשנה האחרונה, לפני שנה היה לנו כ-1,500 תלמידים בסטנד ביי שביקשו להיכנס למערכת הזאת. תחשבו שברעננה, תל אביב, יכול להיות שגם בחיפה, שיעורים הפרטיים זה אחד הדברים המרכזיים במקצועות האלה בשעות אחר הצהריים וערב. ילדי הפריפריה, no chance שיהיה להם שיעורים פרטיים. אני לא זוכרת שנפגשנו עם קבוצת תלמידים, יוצאי קווקז, יוצאי אתיופיה, שישבנו איתם ואמרו לולא האפשרות לקבל את אותו תגבור בשעות הערב, הם לא היו ממשיכים ל5 יחידות. לאור הניסיון של החונכות הווירטואלית, לפני כ3 שנים קיבלנו פנייה מקרן אחרת, רק לבוא ולומר, התחלנו כמיזם שלנו עם קרן חיצונית, אחרי התנסות של כ2 פנינו למשרד החינוך, לומר להם בואו תשתתפו איתנו, אל תממנו, אבל בואו תשבו איתנו בצוותי ההיגוי, תשלבו את האנשים שלכם לתוך המערכת עצמה, ותבדקו אם הייתם רוצים לקחת את האחריות והחסות. היום החונכות הווירטואלית היא במימון מלא של המשרד אחראי, אנחנו גוף שנותן שירותים למשרד. בחלק הזה המשרד היה יכול לקבל החלטה אחרי 2-3, שזה לא מתאים לו, הוא לא ממשיך עם זה. היום להפך, אני חושבת שהמערכת הזאת רק תגדל ותגבר, ומספר התלמידים יגדל. לאור הניסיון הזה, עלתה השאלה על ידי אחת הקרנות ששמה לה למטרה, קרן טראמפ, שבאה ואמרה, אנחנו באים מימון רק למטרה אחת, להעלות את מספר התלמידים
שילמד פיזיקה, מתמטיקה 5 יחידות, כי אנחנו חושבים שהחברה הישראלית צריכה את זה, המוסדות האקדמיים, תחומי ההייטק, התעשייה וכדומה. ופנו אלינו לשקול אם היינו מוכנים לחשוב איתם איך עושים את זה. מיד משרד החינוך הצטרף והשתתף כצוות היגוי לחשיבה, משרד החינוך, קרן טראמפ במט"ח. כשהמטרה הייתה העלאת מספר התלמידים שלומדים מתמטיקה פיזיקה לבגרות מורחבת, וההחלטה הייתה להגיע לבתי ספר בהם לא פתחו כיתות למתמטיקה פיזיקה 5 יחידות. להעצים את המורים שכבר מלמדים באמצעות החונכות הווירטואלית בשעות הערב, ולאתר בתי ספר שאין בכלל את המגמות האלה. אני מתמימותי בפעם הראשונה שאלתי, יש בתי ספר שאין? התברר שיש הרבה בתי ספר שאין. והיה מיפוי ביחד עם משרד החינוך לאתר את אותם בתי ספר שאין בהם מגמות של פיזיקה מתמטיקה, זה בדרך כלל בתי ספר קטנים שנמצאים בפריפריה. התברר, לפני שנה היו 50% מבתי הספר ישיבות ואולפנות, כי חלקם הם בתי ספר קטנים שלא הייתה אפשרות לפתוח מגמה, כי רק 3, 4 או 5 תלמידים שיכלו. השנה יש לנו כ-65% ילדי ישיבות ואולפנות, קבוצה גדולה או כיתה מיוחדת מהמגזר הבדואי, קבוצה מבתי הספר דוברי ערבית, וכמה בתי ספר קטנים ממלכתיים שלא פתחו שם כיתות. השאלה הייתה איך אנחנו מגיעים לאותה אוכלוסייה. באיתור מקדמי שלנו ראינו שהציון 85 בכיתה ט' במתמטיקה של תלמיד בפריפריה שונה מהציון 85 של תלמיד בתל אביב או ברמת אביב או ברעננה וכדומה. הפער הלימודי היה עצום. גם זה באיזשהו מקום מעורר הרבה מאוד שאלות, אז מה המשמעות? לפני שנתיים כשפתחנו את כיתות י' קיבלנו את כל מי שבית ספר ציין שזה תלמיד בעל פוטנציאל, ללא שום מבחונים ראשוניים. הכשרנו מורים, קראנו לכל קורא למורים הטובים ביותר לפיזיקה מתמטיקה בארץ, ושאלנו מי היה רוצה גם לקבל כיתה וירטואלית. חיפשנו את כל התוכן שיכול להיות במחקרים לגבי fully online, ולא מצאנו שום מחקר או איזושהי כתיבה לגבי הנושא של fully online במקצוע כמו מתמטיקה פיזיקה 5 יחידות, ממש לא היה. במקצועות הרוח וחברה מצאנו קצת יותר דוגמאות. צוות ישב כשנה שלמה להתחיל לפתח את אותם מעבדות, סימולציות, תכנים, מצגות למורים. יצאנו לדרך עם כ100 ומשהו תלמידים. כשהכיוון היה לאתר תלמידים בעלי פוטנציאל גבוה להצלחה, לא היה לנו עדיין את הכלים לנסות לאתר אותם, לכן שמחנו על מה בית ספר הגדיר כתלמיד בעל פוטנציאל. תלמידים שרוצים, שבאים מוטיבציה אישית עם מכוונות עצמית גבוהה, ולמעשה בדקנו אותם כל הזמן לגבי המוטיבציה, המכוונות של התלמידים, ויצאנו לדרך. הנתונים היו בתשע"ג 106 תלמידים, תשע"ד 306 תלמידים, שנת הלימודים הזאת נפתחת עם 571 תלמידים. כשברור לנו שבחודש הראשון יהיו תלמידים שיבקשו לעזוב, כי המשימה היא מאוד מאוד כבדה. יש להם בין 4 ל-5 שעות ולעיתים יותר שיעורים ברשת בבוקר. בית הספר מחויב לבנות להם מערכת, כשתלמידים אחרים יוצאים לשיעור תקשורת או שיעור בנושאים אחרים לתגבורים, הם יוצאים לחדר המחשבים או לספרייה, שמים את האוזניות ומתחברים למורה. המורה יכול לשבת בכל מקום, גם פה באוניברסיטה, יהיו לו כ-20 עד 30 תלמידים ולעיתים גם 35 תלמידים, מ6-7 בתי ספר שונים. הם כולם עולים לאוויר ברגע שמצוין במערכת, ומנסה מלמדים שיעור ברשת. אני קודם אמרתי שאחת הטענות הראשונות של המורים הייתה, כל המורים האלה מלמדים גם בכיתות הרגילות. שבכיתה הרגילה יש להם רעש, ולא תמיד מצליחים להתמודד איתו, פתאום נכנסים לכיתה הווירטואלית והשקט מפחיד. אז איך אתה יוצר את הרעש בתוך השקט הזה, ואיך אתה יודע מה התלמידים עושים, והאם אתה יכול לפעמים להשתלט על מסך של תלמיד ולהראות אותו לתלמידים השונים, וכאן נכנסו כל מיני אמצעים טכנולוגיים, איך אני עושה את זה, יכול להראות לתלמידים שונים את הצורת פתרון כזאת או אחרת של תלמיד. היה פה פיצול מאוד יפה בין המחוזות, אנחנו גם פנינו למחוזות השונים, גייסנו את מנהלי המחוזות לעודד מנהלים לפנות, הגענו לבתי הספר, זה בתי ספר שלא היו רגילים בכלל לחשוב על אפשרות של למידה של 5 יחידות מתמטיקה פיזיקה, לא הבאתי, אוקיי, אני לקראת סיום.
אחת הדוגמאות היפות הייתה בנתיבות, שהייתה קבוצת תלמידים שלמדה איתנו, הם הפכו להיות מלכי נתיבות. נתיבות השנה פתחה כיתה ל5 יחידות רגילה, לאור העובדה שעוד תלמידים ביקשו ללמוד 5 יחידות, כך שגם אם אנחנו גרמנו, עודדנו מוטיבציה בבית ספר או ביישוב לפתוח כיתה, והם לא היו צריכים להגיע אלינו, מבחינתנו זאת הצלחה מאוד מאוד משמעותית. מודל הקורס, קצת הזכרתי אותו, רק מה שאני רוצה לומר כן. מודל הקורס מדבר על זה שבבוקר הם לומדים את השיעורים ברשת, בערב אותו מודל של חונכות וירטואלית למעשה מגיע אליהם. בערב הם נפגשים 2-3, ונורא תלוי גם בבתי הספר השונים, לתגבור חונכות וירטואלית עם אותם סטודנטים של נחשון. הם נפגשים בערב, מקבלים תרגול לגבי מה שהם למדו בבוקר. אחד הדברים המרכזיים בשיעורי הבית, אני לא יודעת כמה בודקים שיעורי בית בכיתות הרגילות. כאן בודקים שיעורי בית כל יום. הילדים, חלק מהציון שלהם זה שיעורי בית. יש להם גם ספרים אינטראקטיביים, מי שרוצה גם את הספר המודפס יכול לקבל אותו, גם את המצגות, גם את הסימולציות, והקלטה של כל השיעורים. הילדים חוזרים בהיקף עצום להקלטות השיעורים, ושואלים אחר כך על פי זה את השאלות את החונכים שלהם. ופה הלכנו מפייס טו פייס לבלנדד לפולי אונליין. אני חושבת שזו אחת הדוגמאות היחידות בעולם של פולי אונליין במתמטיקה פיזיקה. אני לא אמשיך פה, אני לא אכנס לדוגמאות, יש פה כמה דוגמאות של סימולציות וסרטים. אני כן אבוא ואומר, קיבלנו השבוע את תוצאות בחינות הבגרות של ילדי כיתות י"א, הילדים שלנו מתחילים השנה את י"ב. אנחנו די חששנו. זה ילדים שמראש נקודת המוצא שלהם יותר נמוכה. אני יודעת שבכפר סבא, אם לא סיימת בציון 89 את כיתה ט', אין שום סיכוי שתיכנס בכיתה י' ל5 יחידות. השנה קיימנו בחינות לגבי התלמידים שביקשו להיכנס, תלמידים שהיו ברמה נמוכה, קיבלו מכינה בקיץ, כי אמרנו, אם התלמיד רוצה, אנחנו נלך איתו. הכוונה הייתה פה להילחם על כל תלמיד שאומר רוצה אני. היו מכינות קיץ, הילדים עבדו קשה מאוד בקיץ. הממוצע של הציונים של תלמידי מתמטיקה 5 יחידות בי' 84. הממוצע של הציונים של תלמידי פיזיקה בי' הוא 84. אנחנו רק אתמול קיבלנו את הנתונים. אנחנו בודקים כרגע את הניתוח, מהם התלמידים שקיבלו ציונים יותר נמוכים, איך הם ילכו לשאלון הבא בכיתה י"ב. המסקנה שלנו היום שעבודה היא קשה, אבל תלמידים שרוצים יכולים להגיע. מדינת ישראל יכולה לפתח הרבה יותר תלמידים במקצועות האלה ממה שהיא עושה היום. אני מקווה שבחלק הזה יש פה איזשהו מודל שיכול להיבנות ואחר כך להשפיע על המערכות אחרות. התכנים נפתחים למורים האחרים, יש לנו הרבה מאוד מורים היום שמשתמשים בתכנים לטובת התלמידים שלהם. אני בחלק הזה מסיימת, אני לא אמשיך הלאה.